במחשב רואים את החברים, כיף לי לשבת בכיתה, כיף לשנות את השיטה, מדברים כולם בתורות, הכל נפלא, אין הערות, אבל זה בכלל לא נעים, שלם מסך מקשקשים, שכולם שמים על שקט, האווירה נהדרת, אבל שיש רעש זה די ברור, הילדים עושים לנו את השיעור, כאן בבית יותר כיף עושים שיעור מהמחשב, את החומר יחסית לומדים, וכך אנחנו מתקדמים בלי הפרעות, שיעור בזום עם המורות. לא עושים השכונה או מהרחוב, זה יותר ממטר הזה די טוב, כך כל היום לומדים ובערב משחקים, שכל אחד כאן בביתו בלי דברים שיסיחו את דעתו, בין הדרכות לשיעורים בהפסקות מתבררים, זה די מוזר בשבילי לא לראות את החברים שלי, אני יודע שזה מעצבן, אבל מודים אתם ואתן שכאן בבית יותר כיף עושים שיעור מהמחשב, את החומר יחסית לומדים, וכך אנחנו מתקדמים בלי הפרעות, שיעור בזום עם המורות, שהמורה משתפת מסך בשיעור, התלמידים עושים מזה ציור, ואני מודה שזה אכן מאוד מאוד מעצבן, אחד מהתלמידים ברח, טען שלפתע נולד לו אח, השיחה נגמרה אז, אני אצפה בשרדס, כאן בבית יותר כיף עושים שיעור מהמחשב, את החומר יחסית לומדים, וכך אנחנו מתקדמים בלי הפרעות, שיעור בזום עם המורות, כאן בבית יותר כיף עושים שיעור מהמחשב, את החומר יחסית לומדים, וכך אנחנו מתקדמים בלי הפרעות, שיעור בזום עם המורות, עושים שיעור מהמחשב, את החומר יחסית לומדים, וכך אנחנו מתקדמים בלי הפרעות, שיעור בזום עם המורות, שיעור בזום עם